כן, מה שאנחנו רואים פה זה בית הקברות בצפת והקבר של הארי, הנהרי. ראשי תיבות יש אומרים של הארי, רבי יצחק אשכנזי, אחרים, בכל זאת הארי, השם הידוע, וזה הקבר שלו, כמובן פה, וכמובן מתפללים. היינו ביורצייט, כמובן בלי אב, היה מלא. וישנו כמה ימים בצפת, ועלה בדעתנו לבדוק אם הופיע הארי בצפת. צפת היא הקבלה, כבר ספירת הנצח. לראות באמת אם יש קשר הארי בצפת. אין הרבה גימטיות בקודים האחרים, בטבלות האחרות, ממש על צפת. כאן נראה טבלה מעניינת, מה שמצאנו, הארי בצפת עם תוספות. יחד עם זה נראה גם בצורה יותר מעניינת כמה טבלאות מאוד משמעותיות על הארי הקדוש, רבי יצחק לוריא, מה שעושה את הטבלאות מאוד משמעותיות. מופיע פה כמובן הרבי של אבא יצחק לוריא, שזה הציון של הרמ"ק, מופיע פה גם. וכן, נראה עכשיו את הטבלאות, ונתחיל באמת במציאה שמצאנו, פשוט נראה לנו שפשוט זה, כפי שתראו לבד, זה רחוק להיות מקרי, למה? מופיע פה הארי הקדוש, כן, הארי הקדוש, סליחה, הארי בצפת, הארי בצפת מופיע, גם בפסוקים מעניינים פה, ברווחה, הארי, טוב, בכל זאת, פעם אחת בתורה מופיע הארי בצפת, ויחד עם זה מופיע, מה שעושה את הטבלה משמעותית, זה הגבלה של זוהר, הוא פירש את הזוהר, הוא הרי פירש את הזוהר. בדרך אגב, הגבלה זה לא מקרי, פעם אחת זה מופיע ובהגבלה זה משמעותי, וממש ליד זה מינימלי קבלה, כן, קבלה, מינימלי ופרלל. הגבלה, כמובן עושה את הטבלה מאוד משמעותית. בעצם זו התוכנה שעשה דוקטור רוטנברג, שהוא נוכח באמיתות הקודם שבתורה, פרופסור יבסואלו. אם כן, הארי בצפת, מקום הקבלה ידוע, לפי החסד לאברהם, זה ספירת הנצח, טבריה זה עוד, תרשב על פה. כל עיר מהערים הקדשות קשורת לספירה אחרת, מביא את זה. בכל מה שעוד מעניין זה שמופיע פה אליהו, קרוב לארי בצפת ידוע שאליהו התגלה לארי הרבה הרבה סודות, אליהו, משה, עם אליהו הולכים ביחד, גם משה, הרעיה מאמנה, כמובן קוראים לדברים. וכפי שאמרנו, מה שעושה את הטבלה זה שמינימל ארי בצפת עם הקבלה של זוהר ועם הקבלה מינימלית. טוב, אחרי זה ראינו שגם פירש מופיע פה, שהוא פירש את הקבלה, וגם ראינו שמופיע יצחק לוריא, יצחק ולוריא מופיע פה גם. דברים שראינו אחר כך, גם ראינו פה חוכמת סוד, כל העניין של הארי, הקבלה זה חוכמת, תת מסותקת, חוכמת סוד. ככה שללא ספק, הטבלה הזאת באמת, נראה, אולי יש פה יוסף, יש גם קשר עמוק להארי משיח בן יוסף. כל הדברים המשמעותיים הם, כפי שאמרנו, הארי בצפת וזוהר קבלה, יצחק לוריא. ונראה פה עוד טבלאות מעניינות, וזה מה שמצאנו, יצחק לוריא, קבלה, יש פה עשיו, נסביר אחר כך מה עושה פה עשיו, והבכורה. עוד מופיע פה הארי, קבלה, סקלו לכל 16 אותיות. בספר אחד, בראשית, כמה פסוקים בסוף קפה ופסוקים כמה בתחילת קפה. מאוד מאוד משמעותית, כפי שנראה אחר כך טבלה שבדק פרופסור הרליק, נראה בדיוק את הסטטיסטיקה. וכשפרופסור איפסור מה שמסענו, הוא אמר לי, תראה מה כתוב פה. זה הסוד והיסוד של הקבלה כולה.
ידוע שיש מושג של שבירת הכלים, הכלים נשברו בבלגן שלהם, ויצא השם מה מהמצח, כלומר זה 145, יצא מהמצח, והשלים את התמונה לאב, כפי שנראה. בכל המושג של הקבלה המפורסם זה מה שהוא בירר בכלי, בירר בכלי, זה השם שבירר בכלי, הוא מתקן את הכלים, לא יומה. ואחרי שהמחשב הראה לנו איפה הפגישה הכי טובה של יצחק לויו עם קבלה עם זוהר, כי מופיע פה זוהר, דרך אגב, הדברים האלה גם, עם הארי, שמשפט כזה מופיע, מראה ממש בפירוש, שכל היסוד של הקודם זה קבלה, ממש לא יומה. וזה בעצם תוספת שמוצאים פה בהמכור את בכורתו ליעקב, שעשיו מכר את הבכורה ליעקב, כן עושה פה עשיו מכר את הבכורה, כן רואה פה עשיו את הבכורה באי וזו, כן אמר לא, לא רוצה לעבוד את העבודות האלה, לא בשבילי, צריך חיים קלים יותר. וכל זאת הוא מכר את הבכורה, מה הקשר? פרופסור איפס אמר לי שהוא הלך למקובל גדול ואמר לו, הנה אולי לעשות מצא פה משהו מעניין, תפקלו לקבלה זוהר והסוד של הקבלה, מה הקשר למחירת הבכורה ליעקב? אמר לו המקובל, זהו המקום. מה? בגלל שאם עשיו כפי שהיה צריך להיות בכור הכהן, וכהן שמקריב קורבנות צריך לדעת הרבה סודות של קבלה, כל קורבן לפי, אם זה הולך, אתה צריך כוונות שונות למקומות אחרים, לשלוח כביכול את הקורבן, לכל זה שמות השם, קבלה, יסודות. טוב, אם עשיו היה כמו צריך, היה זוכר לזה, אם לא, הוא מכר את הבכורה ליעקב, ומילא עבודת הבכורות כמו עבודת הכהנים, עברה אליו, והוא צריך לדעת את הסודות האלה, ולכן הוא קיבל אל כל הסודות של הקבלה של הזוהר. לא יאומן, הערים הופיע כמובן. ועוד הופעה מעניינת של חכם הקבלה, שזה כמובן הארי, וזה מתייחס למוות של הארי, שיצא לקח את העבודה, פירה זה, ופה בהגבלה מוצא, יוצא התאריך של הפטירה שלו, יש שם שין למדבט, והפטירה שהייתה כתוצאה מהילד, כן, סוד ידוע, כן, פורסם, מה הביא למיטה שלו. בכל זאת, כפי שאמרנו, טבלות מעניינות, ופה עשינו את הטבלה עם פרופסור הרליק, אחד מגדולי המדע, בשטח של אימג' פרוססינג, פטרן קוגנישן, זהוי עשרות, טילי שיות בנויים על העבודה שלו. בכל זאת איתו ביחד, הוא חוזר בשורה שלמה כמובן, ויחד איתו עשינו אתר, נקרא toracode.us, toracode.us, כמו ה-US כמו אמריקה, והוא בודק כל ממצא וממצא, וכן בטבלה הזאת שיש 16 אותיות בשורה, יש הסטטיסטיקה 9.5 ל-100 אלף, סטטיסטיקה די גבוהה, ומראה את אמיתות הדברים. תיאור מעניין פה של מה שנמצא פה במשפט הזה שאמרנו, אם נחקו לי הקבלה, אז פה הוא באמת כתב באנגלית, אנשים ש... אבל מופיע פה יצחק לוי הארי, זוהר הקבלה, מה זה השם של שברוך הוא אחד מהשמות, אב סג מה בן, והוא בירר את הדברים בכלי, כלומר הוא תיקן את הכלי, והביא זה בחזרה להשלמת שם השם אב, אב סג מה בן. כן. אם כן, ללא ספק, התופעה הזאת מוכיחה בעליל את אמיתות הקודים, מה הם באמת קודים. ולא נמצא את זה במובי דיק ואורן פיס מחומר שלו, נראינו שהכל שקרים מה שעושים שם אלו שניסו להראות את הדברים במובי דיק, ממש שקרים גלויים לעין שיבדוק את מה שעשינו לממצאים שלהם. אם כן, טבלאות מעניינות לכבוד הארי הקדוש, כן. וכפי שאמרנו, טבלאות מאוד משמעותיות, ובדיוק במיקום הנכון בתורה, בדיוק המשפטים הנכונים, זו האמיתות של הקודם בתורה. אבל מה נעשה
שעדיין אנשים מסתפקים בזה. נו, זה היה לפני הרבה שנים, אבל עכשיו שכל כך הרבה דברים חדשים הופיעו, ופרופסור איף שיוצאים אותו ביחד איתו גם ספרים חשובים, כצם לחושך, Into Darkness, וגם ביוטיוב אפשר לראות על האמיתות של הקודים שיש עשה מחבליה, אפשר לראות את זה, אם כותבים פרופסור ריפס חושף, אפשר לראות את הדברים המדהימים ביותר. אם כן, טבלה חשובה, אקטואלית, משמעותית ביותר, ובאמת, זכות הריאה הקדוש, שהעולם יכיר כבר בזה, יעשו תשובה, ואז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.